בסרטון זה נלמד כיצד ניתן להעלות קובץ להורדה באתר. לדוגמה, אם ניקח את האתר הנוכחי ונחליט שאנחנו רוצים להוריד איזשהו קובץ, כלומר לעשות פה קישור להורדת קובץ שיכול להיות טופס, קובץ PDF או כל דבר אחר שנרצה. מה שנצטרך לעשות במצב זה להיכנס לעריכת הדף. ניכנס למערכת הניהול. במערכת הניהול נוכל לראות למעשה את החלק האחורי של הדף. ולדוגמה נחליט שכאן אנחנו רוצים להוסיף קובץ להורדה. ניתן לחיצה על הטקסט, ולמעשה הדבר שאנחנו צריכים לעשות זה הוספת מדיה. נלחץ על הוספת המדיה, ובהוספת המדיה נוכל לראות שניתן להוסיף תמונות או כל דבר אחר. במקרה שלנו אנחנו רוצים להעלות איזשהו מסמך להורדה, נלחץ על העלאת קבצים, ויש שתי אופציות, או פשוט לגרור את הקובץ מתיקייה, או לבחור את זה על ידי לחיצה בבחירת הקבצים. במקרה שלנו יש לי כבר קובץ שהכנתי אותו מראש, נקרא לו טסט פייל, פשוט נגרור אותו, ואנחנו נראה שהקובץ עלה. ברגע שהקובץ עלה, כל מה שאני צריך לעשות זה לבחור אותו. אנחנו יכולים לראות שניתן לתת לו כאן כותרת, למשל נרשום טופס הרשמה להורדה, ופשוט נעשה הכנס לתוכן. נוכל לראות שהתוכן נמצא לנו כאן. נעשה save, לא נשכח לעשות עדכון, ולמעשה ניכנס לתוך הדף עצמו, ונוכל לראות שברגע זה יש לנו את הלינק טופס הרשמה להורדה. ניתן עליו לחיצה, ולמעשה נפתח לנו הטופס. מאוד פשוט, מאוד קל, פשוט להתעסק עם המערכת. בהצלחה.